אני רוצה לברך את כל עם ישראל, ובפרט אתכם, עבור העזרה במשך כל השנה. עכשיו הגיע הזמן של חשבון. עכשיו הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא ורואה מה כל אחד ואחת עשתה מאיתנו כל השנה. אתם השתדלתם לעזור למשפחות נצרכות, ליתומים, לאלמנות. אין ספק שהדבר הזה הוא כמליץ יושר הכי טוב על האדם, שייתן לו באמת את המענה ביום דין לפני הקדוש ברוך הוא שאתם עזרתם. כל אחד ואחת מכם יכולה לבקש מה שרוצים מהקדוש ברוך הוא. בזכות אותה עזרה, הבקשות נערמו, הגיעו השנה לכ-40 אלף בקשות לעזרה לחג. אני פונה אליכם, משפחות שפונים אליי לעזרה, תחשבו שהגיעו אליכם, דופקים לכם בדלת וזקוקים לעזרה, מבקשים עזרה לחג. אנחנו רוצים לשמח את אותן משפחות, שבאמת נתחיל שנה כולנו, שנה טובה, שנה מתוקה. ואני אומר לכם, ללא העזרה שלכם, אני כאח שלכם פה בארץ ישראל, לא הייתי יכול לעזור לאחים שלנו שזקוקים לעזרה שלכם. אני מודה לכם מקרב לב, ובאמת תודה גדולה, ומברך אתכם בברכת שנה טובה. תיכתבו ותיחתמו לחיים טובים ולשלום, אתם וכל אשר לכם, ושיהיה שנה טובה לכל עם ישראל, שנת שלום ושנת גאולה.